טוב, זה לפני הצביעה של כל הקרמיקה באמבטיה. זה הקרמיקה בצבע ממש ממש צבע מזעזע, כחול ים, פשוט מחריד. שימו לב לחלל, חלל נראה גועל נפש. אני אהפוך את זה ללבן מבריק. אני עשיתי פה הכנות ממש מסיביות על החלל. זהו, עשיתי גם תיקון של חורים, שימו לב, היה פה מלא חורים, אז אטמתי אותם עם דבק אפוקסי מיוחד, אתם רואים? אתה יודע, הכניסו כל מיני דיבלים, כל מיני חורים, לשקעים, לכל מיני דברים, אז אני אטמתי את החורים האלה, ואז הנצבע יראה חלק, כאילו חלק אינטגרלי מהקרמיקה, וזו יראה קרמיקה לבנה. כל הסיפור סך הכל 1,500 שקל, לא יקר, כולל החומר, כולל הכל, זה מחיר באמת זול. זה במקום ללכת ולפרק ולשבור פה את כל החלל ולכנס להוצאה של 30,000, 40,000, פה בן אדם ב-1,500 שקל ליום עבודה יקבל חלל חדש, לבן, מבריק, בגרושים, ולא ייכנס להוצאות מיותרות ביום עבודה. וזה באמת פתרון מהיר וזול ויעיל, לא פחות מלהחליף קרמיקה חדשה, ואפילו יותר טוב מלולא החלפתם את הקרמיקה. כי היתרון פה שאני גם צובע את הפוגות, ואז כאילו הקרמיקה נהיית חלק אינטגרלי, כאילו שכבה אחת. זאת אומרת, לא נהיה שחור ברובע וזה, כי הפוגות נצבעות. כפי שאתם רואים פה, בקרמיקה שצבעתי בחלל אתמול בשירותים, והיום אני עושה את החלל של האמבטיה, שימו לב לפוגות, הן גם צבועות. ואז כאילו אפשר עם מטלית לחה לנקות, או עם שקוץ' או עם אקונומיקה, מה שאתם רוצים, ואז פה לא נהיה שחור, תמיד לבן נקי ויפה. אז זה יראה משהו כזה, אתם עוד מעט תראו את הסוף של הצביעה של הקרמיקה, ואתם תראו באמת חלל שונה לחלוטין, תקבלו איזשהו מראה אחר, מראה עתידני, מראה צעיר, יפה, חדש, נקי, רחני, עולם אחר, לא כמו פה מזעזע ומדכא ו... מחשיך וישן ופרימיטיבי. יראה אחרת לגמרי, אין ספק. טוב, זה לפני הצביעה. שימו לב טוב, אני עוד מעט אראה לכם את הסרטון אחרי הצביעה. כמובן שאני אסיים פה את העבודה, אני מאמין ייקח לי כמה שעות, בסביבות עד 4-5 בצהריים אני אסיים פה הכל. יום ארוך ארוך ומפרך, אבל זה ייגמר היום. אני אוריד את כל המסקן טאפ הזה ששמתי, הפרדות שלו, אני לא ילכלך את הקרמיקה, שמתי פה מסקן טאפ, שמתי בברזים מסקן טאפ, ואז אתם תראו באמת חלל יפה ומבריק, אוקיי? אז זה אחלה. אז תחכו, ואנחנו נשתמע, אנחנו נראה את החלל החדש. תודה ובהצלחה לכולם. להתראות. כפי שאתם רואים, אני סיימתי הכל. אתם זוכרים שהיה פה כחול לבן, כחול כזה מחריד ומזעזע. אז כפי שהבטחתי לכם, השעה כבר 4 בצהריים. פה אני פה מ-8 וחצי, ואני עד עכשיו סיימתי את כל החלל. אמבטיה, קירות, היו בצבע כחול מזעזע, הכל נהפך להיות, שימו לב, ללבן ומבריק וחדש. פשוט עוצר נשימה, באמת נראה יפה. החלל פתאום נהיה יותר גדול, יותר לבן, בוהה, מודרני, חלל אפרירי, באמת כמו חדש. אתם זוכרים איך היה לפני כן?
ועכשיו תראו אחרי כן מי כחול כהה מזעזע ללבן מבריק. נכון יפה? גם האמבטיה צבעתי אותה. זהו, אני סיימתי כפי שהבטחתי לכם. בלי לשבור ביום עבודה, כל החלל הזה נהפך להיות לבן ומבריק וחדש, בלי כאבי ראש. וכפי שאמרתי לכם, זה שווה. לא להשקיע אלפי שקלים, לא להשקיע מיליונים. סך הכל 1,500 שקל החלל הזה. יש לנו חלל חדש, לבן ומבריק. או 2,000 שקל. תלוי כל חלל והגודל שלו. זהו, זה נראה ממש יפה. זהו, הכל גמור, ביום עבודה, בכמה שקלים, במקום ללכת לשבור ולהרוס ולשלם 30-40 אלף שקל, יש לכם אמבטיה חדשה עם חלל חדש. אל תשכחו שגם עשיתי את זה יום לפני כן, את הקירות. הקירות גם היו זווה, גם צבעתי אותם ללבן מבריק. זהו, ממש חדש, ממש חדש. יפה, ממש יפה, תראו איזה ברק, איזה גלזורה יש לזה, פשוט מהמם, פשוט מהמם, פשוט מהמם, עוצר, נשימה, כל הקיר הזה של החלון גמור, יפה, אחלה, שמח שהייתם, תתרשמו, ותתקשרו אם תרצו שירות כזה, בכיף. אשמח לעזור לכם. טוב שיש עוד אנשים כאלה שעושים את הדברים האלה. כי לא נשאר, לא נותר. לא נותר אנשים כאלה שעושים. נגמר העידן הזה. עבודת כפיים. אנשים היום רוצים לשבור, להרוס, להחליף את הקרמיקה, לשלם 40-50 אלף. יש לכם אומן. שיעשה לכם את כל זה במחיר של מחיר של מנה פלאפל. אני תמיד מסתכל על העבודה שלי אחרי שאני מסיים כל עבודה שאני עושה, אני מתפעם מעצמי. אני פשוט מתפעם מעצמי. אני פשוט באמת נהנה לראות את זה. באמת. אני לא אומר שאני עשיתי את זה. טוב, תודה. אני שקעתי בעבודה שלי, סליחה. אז נתראות. ביי. נתראות.